מכתש הלוע של נגורונגורו ויער הגשם שמסביבו הם מהאזורים העשירים והמגוונים ביותר במספר מיני החיות ליחידת שטח בעולם כולו. נגורונגורו היה לשמורת טבע לפני 50 שנה, ומאז 1987 הכריז עליו אונסקו אתר לשימור בעל חשיבות עולמית. מפורסם בעיקר בזכות אוכלוסיית הפלמינגו שלו. להקת ענק המונה יותר ממיליון פרטים, הנראית במבט מרחוק כמו מרבד ורוד המונח על מי האגם. הפלמינגו הוא השקיטן התלמודי. מספרים שהציפור העדינה הזאת בורחה בחיי נצח, משום שהייתה בעל החיים היחיד שלא הטריד את נוח בימי המבול והטבע בבקשת מזון. הגיע למהירות של יותר מ-100 קילומטרים בשעה, אבל יכול להתמיד בקצב הרצחני הזה למרחק של כ-500 מטרים בלבד. בדרך כלל זה מספיק כדי לצוד את הטרף. הברדלס הוא סוליטר, אינו מקיים חיי משפחה וזוגיות. הוא חי לבד וטורף לבד. הנקבה מגדלת את הגורים ומכשירה אותם לטרוף. ברגע שהם יכולים לדאוג לעצמם למזון, ילך כל אחד מהם לדרכו. בעבר הלא רחוק היה השטח הזה נחלתם הבלעדית כמעט של ציידים ומגלי ארצות. היום הספארי במזרח אפריקה הוא מגרש המשחקים של מטיילים אוהבי טבע ושל ציידי ההרפתקאות. את כוונות הרובה ירשו, וטוב שכך, עד שעות המצלמה.